שלום לכולם, זה סקידו מהפורום. זה החלק השלישי ואני מקווה שהאחרון של המדריך. במדריך הזה אני אראה איך לעשות את שנסיים לעשות את כשלוחצים על כפתור זה עובר לתמונה, ואת האלט של התמונה פה. אז נתחיל, נמשיך בעצם. מה שנעשה זה פשוט, מה שצריך לעשות עכשיו זה כל פעם שתמונה עוברת זה סופר 2 שניות. מה שאני רוצה לעשות זה שכשיחצו על תמונה זה יפסיק את 2 שניות האלה. אז אני משתמש בפונקציה שקוראים לה clear time out. פה אני צריך לרשום את השם של set time out, אז רשמתי שיקראו לזה טיימר, ואני צריך לעשות משתנה שיקראו לו טיימר. אז עכשיו טיימר שווה set time out, ואז אני פשוט עושה טיימר clear time out. כן. עכשיו כשיחצו על זה, שיחצו את אחת התמונות, לא משנה זה, בוחרים סתם חרדי בקריאת תמונה, זה ישיג את הספירה, אז אומר שזה עובד. מה שאני אעשה עכשיו זה הכי פשוט בעולם, counter שווה ל-get class, ואז אני אעשה change image. רשמתי נכון? כן, רשמתי נכון. מה שאני אעשה, מה שעשיתי פה זה עשיתי counter יהיה שווה get class. אז נגיד רשמתי על אחת התמונה 3, אז הקלאס יהיה שווה 3, ואז counter יהיה שווה 3, ונפעיל את הפונקציה, ואז יראה את תמונה מספר 3. אבל יש פה בעיה שעכשיו אני אראה אותה. אני חייב להגיד התמונה הזאת, רגע, לא שמרתי. עכשיו אני חייב להגיד התמונה הזאתי, אתם רואים, זה עובר הבא, אני חייב הזאתי, זה עובר לבא, אני חייב הזאתי, זה עובר לבא. זה בגלל כשאתה להגיד אני לוחץ את התמונה 3, עכשיו counter שווה 3, עבר לפונקציה, זה עושה את זה, אז טאג, זה שווה 4. מה שאני צריך לעשות זה פשוט get class פחות 1, ועכשיו זה יעבוד נורמלי. נחץ, יעבוד נורמלי. עכשיו אני צריך לעשות רק שאם counter שווה ל-get class, אז אני אעשה return false. אני אעשה else, אז מה שיצא זה שאני אעשה, נגיד עכשיו זה בתמונה הזאתי וזה לא יקרה כלום, בתמונה הזאתי ואז אני חץ לא יקרה כלום. אז זה מה שעשיתי עכשיו. ודבר אחרון, אני רוצה להשיג את האלט של התמונה, אז אני פשוט אעשה אלט, ואז אני אעשה שאלט יהיה שווה אני פשוט עושה את זה, צריך את התמונה הראשונה שבתוך הולדר, אני אעשה ATTR, שוב להשיג את מה שבפנים, את האלט או את הקלאס או מה שזה לא יהיה. אני אעשה אלט, עשיתי אלט, ואז אני רוצה לבחור את ה-git A בתוך ה-div block. מה שאני עושה זה פשוט block A, ואז אני רוצה לשנות את הטקסט של ה-A ולעשות alt. מה שיהיה פשוט דקה, אני רק אעצב את זה רגע. אני אעשה טקסט align center line high וזה כדי שזה פשוט יהיה באמצע ובגובה של האמצע. ואז אני אעשה block A color white text decoration none font size
2.2 EM נראה לי טוב. כן, ככה טוב. ואז אני אעשה hover, אני אעשה את ה-text decoration underline, וזה מה שיהיה. הכי פשוט בעולם. ועכשיו כדי זה עשיתי בשביל התמונה הראשונה. עכשיו בשביל כל שאר התמונות אני פשוט מעתיק את זה. במקום first אני עושה שהקלאס counter כדי שזה יהיה בדיוק כמו זה, אז זה יהיה אותה תמונה של זה, הרי זה אותו קלאס שלה, אז זה יהיה, אז עכשיו הכל בסדר, הנה אני אראה לכם, הנה something 2, something 3, something 4, ופה הבעיה. עכשיו זה המשיך מפה עם אותו, לכאן זה עם אותו אלט, כי כשמגיע לפה, אז זה עושה את הפעולה הזאת, אז זה לא משנה את האלט. מה שאני צריך לעשות זה פשוט ככה, first, עכשיו זה יהיה טוב, הנה, something אחד. זהו, סיימנו עם המדריך. מקווה שלמדתם משהו, ואני מקווה לעשות איזה מדריך מתישהו. יאללה.